צהריים טובים לכולם. אני רוצה בכוונה רגע לקחת אותנו קצת אולי חזרה לבוקר שלנו ולדבר קצת על היום-יום שלנו. אם אנחנו רגע ננסה להסתכל על היום-יום שלנו, היום-יום שלנו בנוי מאוסף של נקודות מפגש. אני אדבר רגע על עצמי לדוגמה. כשאני קם בבוקר, אני לוקח את הילדה לגן, אני בדרך פוגש את הגננת ואת הסייעת, תוך כדי אני מקבל הודעה מפייסבוק למי שיום הולדת היום. אני לוקח את הילדה לבית ספר ופוגש את המורה, אני גם עוצר בקפה של הבוקר ופוגש את הפרלמנט, ואז אנחנו מגיעים לעבודה ופוגשים את העמיתים שלנו, מקבלים תוך כדי מיילים מאלי אקספרס על מה שקניתי אתמול, מקבלים את כל הודעות הוואטסאפ של הבוקר. כלומר, היום יום שלנו בנוי מאוסף של נקודות מפגש. עכשיו בואו ניקח רגע את נקודות המפגש האלה וננסה לשאול רגע איפה אנחנו פוגשים את הבנק, איפה הבנק פוגש אותנו ביום יום. אז עד לפני 10 שנים נקודת המפגש העיקרית שלנו הייתה בסניף. כשהיינו מגיעים אל הסניף עושים את כל הפעולות השונות, אבל באמת ב10 שנים האחרונות חלה קפיצת מדרגה מאוד משמעותית, כל הדיגיטל ששמענו עליו מהבוקר, שבא ואומר יש ערוצים דיגיטליים לבנק, אתה לא חייב לבוא לסניף, את מרבית היכולות או את מרבית הפעולות אתה יכול לעשות באפליקציה, ובעצם הבנקאות הרבה יותר נגישה משהייתה בעבר. אבל פה בעצם הנקודה, מתי אני פוגש את הבנק? רק כשאני הולך לבנק, כלומר הפגישה הזאת היא קורית רק בחצרות הבנק, אם זה בסניף ואם זה בערוצים הדיגיטליים. מצד שני, יש לי עולם דיגיטלי שלם שאני חי בו, שהיום הבנק הוא לא חלק ממנו, הוא לא מספיק נוכח בו. כי בוא נהיה כנים, מתי אני בחצרות הבנק? אולי מתוך 100% של הזמן שלי, רק 2-3% מהזמן שלי אני באפליקציה או באתר, וכל יתר הזמן אני בכלל במקומות אחרים. אני ברשתות חברתיות, אני קורא מאמרים, אני עושה קניות. כלומר, יש לי עוד חיים דיגיטליים שלמים שהבנק בעצם לא נוכח בהם. עכשיו, אנחנו נמצאים בעידן, ושמענו את זה, אני חושב, מהבוקר, דיבר על זה מנכ"ל הבנק, של בנקאות אמפתית. הבנק כנראה מכיר אותי הרבה יותר טוב מרוב האנשים האחרים, הוא מכיר את ההיסטוריה שלי, הוא יודע את אהבת הסיכון שלי. הוא יודע לתת לי ערך במקומות האלה שאנחנו נמצאים, והיום הבנקאות לא מספיק שם. היום הבנקאות לא מספיק שקופה, לא מספיק קוגניטיבית, כדי לייצר את אותם נקודות מפגש ולפגוש אותי, את הלקוח, באותם מקומות שאני נמצא בהם כדי לתת ערך. בואו רגע ניקח רגע דוגמה רק כדי להבין למה אני מתכוון. כולנו עושים קניות ברשתות חברתיות, אני קונה נעליים לבנות שלי, אשתי פה בקהל יכולה להעיד, באי-ביי. לרוב אני מפספס במידות. אבל בתוך חוויית הקנייה שלי, באיזשהו שלב כשאני מסיים לקנות, אני לא יוצא מהאתר או מהאפליקציה של אי-ביי, והולך ל-www.paypal.com כדי לשלם. לא. באיזשהו שלב, בתוך התהליך הזה, פתאום קופץ כפתור, אומר לי, אתה רוצה לסיים? תלחץ עליי, אני אסגור עבורך את הרכישה, אתה תמשיך הלאה. כלומר, פייפל יודע לייצר איתי נקודת מגע, נקודת מפגש במקום שנוח לי, בתוך החוויה הדיגיטלית שלי, ולייצר לי ערך. ואם אנחנו מדברים על טכנולוגיה מגדירה בנקאות, זה סוג המקומות שהיינו רוצים לגלות את הבנקאות ברקע איתנו, מייצרת נקודות מפגש. בואו ניקח כמה דוגמאות כדי שזה לא יהיה באוויר. למה שאני נמצא בתוך פייסבוק, אני לא יכול, בזמן שאני מסתכל על התמונות של החברים שלי, מהבילויים שלהם בשבוע האחרון, לרשום, נא להעביר 100 שקל לרקפת, כי נזכרתי מהתמונה שאני חייב לה כסף. למה אני צריך לצאת מפייסבוק כדי לעשות את הפעולה הזאת? דוגמה הרבה יותר קונקרטית. כולנו עושים קניות ברשת. למה הבנק לא יכול להיות חלק מהחוויה שלי? כשהוא רואה שאני מסתכל לדוגמה,
לרכוש מכונת כביסה, שייצור איתי מגע, יספר לי האם אני יכול לעמוד בתשלומים, האם אני לא יכול לעמוד בתשלומים, אולי לא כדאי לי לקנות מכונה כזאת יקרה, כי אנשים במצב כלכלי או בחתך סוציו-אקונומי דומה לשלי, קנו מכונות כביסה אחרות. כלומר, הוא יכול לתת לי עצות לעשות דברים, או אל תעשה דברים, כי אתה לא יכול לעמוד מזה מבחינה כלכלית, להיות ה-Trusted Advisor שלי, לייצר איתי נקודת מגע ולהגיד לי, אולי המכונת כביסה הזאת היא מצוינת, אבל בוא תיקח אותה ב5 תשלומים, 6, כי כרגע המצב הכלכלי שלך לא מאפשר את זה. כלומר, בוא תפגוש אותי במקום שאני נמצא. למה שאני לא אוכל לדבר עם הבנק מתי שנוח לי? למה כשאני תקוע אולי בפקק או באמצע הלילה שאני בדרך לאנשהו, למה אני לא יכול לעלות מול בוט ולקיים איתו שיחה טבעית שיגיד לי מה כדאי לי או לא כדאי לי לעשות עם המניות שלי? איזה מניות כדאי לי לקנות, איזה מניות לא כדאי לי לקנות? אני רוצה גם לתת דוגמה בכוונה שהיא אפילו עוד יותר רחוקה. כולנו שמענו על IoT, היה פה יופי של פאנל שדיבר על זה. וכולם נותנים את הדוגמה של האינטרנט אוף תינגס והבית החכם, שהמקרר מזהה שנגמר החלב, והוא מזמין חלב מהסופר. איך המקרר משלם לסופר? למה שהמקרר לא ישתמש באפליקציית התשלומים שלי, ביט, שסיפר פה מנכ"ל הבנק שאפליקציית התשלומים הכי נפוצה במדינת ישראל, כדי לבצע את הטרנזקציה הזאת? למה שלא יהיה פה עוד פעם נקודת מגע בתוך המרחב הדיגיטלי שאני נמצא בו, אליי ללקוח? אני אעצור פה ואני אגיד, כל ניסיון שלנו פה באמת היום לדמיין את הבנקאות 2-3 קדימה נדונה לכישלון. תסתכלו איך זה התקדם בשנים האחרונות. אבל אנחנו יכולים לייצר את אותו אקוסיסטם דיגיטלי שיאפשר לבנק להתאים את עצמו לכל סנריו אחד או יותר שאנחנו ניתקל בו בעתיד הקרוב. כלומר, אנחנו מדברים על בואו ניצור אבני לגו, בואו ניצור תשתיות אג'יליות דינמיות שיאפשרו לנו לענות לכל סנריו שעלול להתעורר. ובאמת, הבנק בשנתיים האחרונות עושה פה השקעות עצומות. כמה דוגמאות, ביג דאטה. בואו ננסה לחזות את הצרכים של הלקוח, אנחנו מכירים אותו מ-20-30 שנה של היסטוריה, בואו נבין את הטעמי אהבת סיכון שלו, ובואו ננסה לראות איך אנחנו יכולים לדעת לזהות את הצרכים שלו. עולם של API, בנקאות פתוחה, אני רוצה לפגוש את הלקוח איפשהו. אני רוצה לעשות שיתופי פעולה שמאפשרות לבנק לפגוש את הלקוח בכל מקום במרחב הדיגיטלי וגם במרחב הפיזי. לדוגמה, הוא נמצא בדילרשיפ של מכוניות, רוצה לקנות רכב, הוא לא צריך לצאת מהסוכנות וללכת לבנק או לאפליקציה לראות אם הוא יכול להשיג מימון. שאותו דילר יספר לו אם הבנק שלו יודע לתת לו מימון כחלק מהחוויה השלמה שהלקוח מקבל בכל מקום. אנחנו משקיעים הרבה בעולם של ענן כדי להנגיש את השירותים האלה בכל מקום. אנחנו משקיעים הרבה בעולם של DevOps ואוטומציה כדי לענות לצרכים של הלקוח כשאנחנו מזהים אותו בפרק זמן מאוד מאוד מהיר. אני חייב לתת פה דוגמה. זיהינו לפני כמה תקופה ממש קצרה את הצורך של אפליקציית ביט להעביר כסף לקבוצות. אוספים כסף ליום הולדת, עושים על האש, רוצים להעביר כסף. פעם לפתח יכולת כזאת, אם מהרגע שזיהינו אותה, היה לו כוח חודשים. באמצעות כל היכולות החדשות האלה, חטיבת הטכנולוגיה של בנק הפועלים הצליחה לשחרר את היכולת הזה בשבועות בודדים. וזה בדיוק השיח שהיינו רוצים להתרגל אליו. היכולת שלי לתת ללקוח ערך בכל מקום שהוא נמצא, כמה שיותר מהר לפגוש את הצרכים של הלקוח. מה אני רוצה שתצאו מפה? בסוף אנחנו עושים את הכל כדי לשים את הלקוח במרכז. וכדי שזה יקרה, אנחנו צריכים לייצר את אותו אקוסיסטם דיגיטלי שאנחנו בונים את אבני הבניין שלו היום, שפוגשים אותו כל איפה שהוא נמצא, עם בנקאות שקופה, אמפתית, שמכירה ומבינה את הלקוח, ומאוד קוגניטיבית יודעת לעזור לו כשהוא צריך, וזה קורה כבר היום. תודה רבה.